תקרית בהילטון נילוס בבימויו של טריק סלח הוא מותחן פוליטי המתרחש במצרים של שלהי ימי מובארק ותחילת המהפכה. גיבור הסרט בלש במשטרת קהיר, החוקרת רציחתה של זמרת מועדני מפורסמת, ומגלה שחיתות במוקדי הכוח של מצרים. הסרט פתח את פסטיבל סולידריות וזכויות אדם בסינמטק תל אביב. הוא לא סרט אופטימי במובן שאין לו סוף סוף שמח. נשאר הדחף הזה למאבק, וזה המסר שאיתו הסרט מסיים, וזה מסר של תקווה, כי כמו שאומרים, איפה שיש מאבק יש גם תקווה. דווקא בימים אלה אני מאמינה שלקולנוע, למוסיקה ולאומנות בכלל, יש תפקיד משמעותי במאבק על זכויות אדם בישראל. בימים שיש דרישה שתכנים אומנותיים יתיישרו עם שלטון, אני כאן כדי להגיד לא. לא נאמנות באומנות, אלא נאמנות לאומנות. אני חושבת שדרך אומנות, דרך סרטים, דרך ספרים, דרך מאמרים, אפשר בהחלט ליצור איזשהו שינוי חברתי, אפשר להביא למודעות חברתית מאוד גדולה. All art, movies, literature, TV, if it's done by people who have a commitment to changing and improving society, it can be a very powerful force. And I think particular movies can do that. אז האם לאומנות או בפרט לקולנוע יש את היכולת להשפיע ולהוביל לשינוי פוליטי? אצלנו צריכה תרבות הייתה ישראלית, צריכה להיות תרבות של עצמך. האם סרט יכול להוביל לסולידריות בין קבוצות שונות בחברה? אני הרי הורשעתי בגין כתיבת שיר. זאת אומרת שאומנות יש לה את הכוח להביא מטעם השלטון את העמדה שזה מפריע. אומנות היא מרחב הרבה יותר פתוח להביע דעות, להנגיש רעיונות, לתאר מציאות, לחשוב על אלטרנטיבות, אז באופן טבעי אומנות זה כלי משמעותי מאוד. אומנות, או היג אישי, בס אמתיק אל מסנע, רח אגדר עמל אישי בתייה. المصنع انقصف عام 2014 لكن حنبني كل شيء من جديد في السابق كنا نبيع كتير بوزة وحلويات في الضفة لكن من سنوات إسرائيل بتمنعنا من التسويق في الضفة نفو مانفو بين أدام إذا نفال علي مالتي ما اللوبي لي أني بخلال ما هو بين أدام من السودان ما بتتم حليته بين أدام يعني كوكاخ لكحت زعلك סידר לי את החדר, לקח אותי לעבודה, ועבר איתי, מה זה גיהנום? רק אלוהים יודע. באופן שכולם צועקים, אנחנו נגד הגירוש ועושים הפגנות, והכל נורא רועש וכועס ומיליטנטי כזה, ופה זה בא ממקום אוהב, ממקום של אהבה, של שני אנשים שמאוד, שמתחברים אחד אל השני, והוא לא בא במקום של להגיד זה לא טוב וזה כן טוב, אלא אני כזה ואני כזה ואנחנו יכולים להתחבר, ובואו נראה מה זה עושה ביחד ומה זה אומר הלאה. פסטיבל סולידריות מתקיים זו השנה השישית. הפסטיבל מציג מבחר רחב של סרטים מהארץ ומהעולם, עלילתיים ותיעודיים, המתעסקים בסוגיות מרכזיות בנושא זכויות אדם ובמאבקים חברתיים-פוליטיים. הפסטיבל מאוד גדל, מאוד התפתח, הוא מאוד התרחב גם מבחינת הנושאים שהוא עוסק בהם. הוא לא עוסק רק בנושא של כיבוש, אלא גם בנושאים של הקהילה הגאה, שהצלחנו להשיג שני סרטים מצוינים, איכות הסביבה, שחיתות שלטונית, סחר בנשים, עונש מוות. יש הרי איזושהי מציאות שבה עולם התוכן של זכויות אדם, יחסי כוחות בחברה, השיח האינטלקטואלי הזה, הוא מצוי בקרב ההגמוניה. הוא לא נועד להגמוניה, הוא נועד למי שזקוק לזכויות. לא זקוקים לזכויות פה בטברנה של מרכז תל אביב בסינמטק. אז כן, רוב מי שמגיע לכאן הוא הקהל המסורתי של הסינמטק, המשוכנעים. אז איך באמת אפשר להגיע לקהלים נוספים בעלי דעות מגוונות ואף סותרות? אני חושב שגם אם ינסו להקרין סרטים כאלה, נגיד בבתי ספר,
אז לי אין לי שום ספק שישימו לזה רגליים וימנעו את זה. זכויות אדם הם מילה גסה פה במדינת ישראל היום. זה רק עניין של חינוך, פשוט חינוך בבתי ספר. בשנה האחרונה הפסטיבל יצא אל הפריפריה. מדי חודש הוקרנו סרטים, התקיימו הרצאות ודיונים עם הקהל בנושא זכויות אדם. פרויקט שנקרא סולידריות בפריפריה בשיתוף עם ארגון מזון, ארגון אמריקאי שעוסק ברעב, עוני ואי ביטחון תזונתי. אנחנו פועלים יחד איתם בפריפריה, מקריית שמונה ועד שדרות. אנחנו מקרינים סרטים במקומות קטנים, בחינם, ומביאים מרצים ואנשי החברה האזרחית לדבר עם הקהל. וזו דרך נפלאה, ואנחנו גם רואים במקומות מסוימים תוצאות. כמה שיותר אנשים שיש להם מודעות ופריבילגיה וכלים יצאו החוצה ויסבירו וילמדו ויחזיקו יד ביד, זה לא רק לדבר על סולידריות, אלא זה גם להגשים אותה.